היום אני רוצה לדבר איתכם על הערכה עצמית ולתת לכם 7 תרגילים פשוטים ומוכחים לשיפור הערכה העצמית שלכם. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז לפני שנתחיל, בואו נדבר בכלל על מה זה הערכה עצמית. בקצרה, הערכה עצמית זה מה שאתם חושבים על עצמכם. זו הדעה שלכם על עצמכם. אז כשאתם רוצים לשנות את הערכה העצמית שלכם, אתם בעצם מבקשים לשנות את הדעה שלכם על עצמכם. ועכשיו קבלו 7 תרגילים שיעזרו לכם לעשות את זה. הם פשוטים ומוכחים מדעית. תרגיל מספר 1. אני רוצה שתתמקדו בדברים החיוביים, ובמיוחד בשניים מהם. 1. התכונות החיוביות שלכם, ו2. ההצלחות שלכם. הרגל שכדאי לכם לסגל לעצמכם, הוא פשוט לשאול את עצמכם בסוף כל יום, במה הצלחתי היום, ובזכות אילו תכונות חיוביות הצלחתי. עשו את זה כל לילה, עשו את זה לכמה ימים, לשבוע, לשבועיים, תתחילו לראות ההבדל. תתחילו לראות איך הדעה שלכם על עצמכם הופכת להיות טובה יותר, וזה בדיוק כל העניין. תרגיל מספר 2, תפסיקו לקרוא לעצמכם בשמות גנאי. כשאתם עושים משהו ולא מצליחים ואתם אומרים לעצמכם, וואו, איזה טיפש אני, מה אתם חושבים שתחשבו על עצמכם? שאתם גאוני הדור? לא, ברור שאם אתם קוראים לעצמכם טיפשים, זה מה שאתם חושבים על עצמכם. אז ההצעה היא פשוטה, פשוט תפסיקו לקרוא לעצמכם בשמות גנאי. אם קשה לכם, קחו גומיה, שימו אותה על פרק כף היד בכל פעם שאתם קוראים לעצמכם בשמות גנאי, תנו משיכה קלה, אל תתעללו בעצמכם, משיכה קלה, תרגישו כאב קל, המוח יקשר כאב לשמות הגנאי, ואתם תראו איך באופן אוטומטי אתם מפסיקים לקרוא לעצמכם בשמות גנאי. תרגיל מספר 3. כשאנשים אומרים לכם הערות לא נעימות, תזכירו לעצמכם באותו הרגע שהם עושים את זה בגלל בעיות דימוי עצמי שיש להם, כי הם רוצים להרגיש עליונים עליכם. לכולם יש בעיות דימוי עצמי. ואלה שרוצים להתעלות עליכם עם הבעיות הגדולות ביותר. לכן פשוט תזכירו לעצמכם ברגע האמת, כשמישהו אומר לכם כל מיני דברים לא נעימים, שהבעיה היא אצלו. והבעיה אצלו הרבה יותר קשה משלכם. ולכן פשוט תרחמו עליו. זה לבדו ישנה את המיינדסט שלכם ויעזור לכם להתעלם מההערה שלו כאילו לא נאמרה בכלל. התרגיל הרביעי, כשמחמיאים לכם, אל תצטנעו ותגידו, כל בסדר, לא כזה עשיתי מאמץ גדול, או שתעבירו את הקרדיט למישהו אחר. תגידו תודה ותשתקו, זה הכל. תלמדו לקבל מחמאות. כשאתם תלמדו לקבל מחמאות, כשמגיע לכם, ואנשים כבר מחמיאים לכם, אתם מחזקים את הערכה העצמית שלכם, כי אתם אומרים, מגיע לי, אני שווה, אני טוב. וזה מה שיחזק את הערכה העצמית שלכם. תרגיל מספר 5. אל תשוו את עצמכם לאחרים, תשוו את עצמכם רק לעצמכם. תשברו את השיאים שלכם. לא מעניין אתכם מה יש לאחרים, מה אחרים עושים, איך אחרים נראים, לא רלוונטי. תשוו את עצמכם רק לעצמכם. השוואה לאחרים פוגעת בערכה העצמית שלכם. אל תיפלו למשחק הזה. תשוו את עצמכם, כי אתם חייבים להשוות, ככה המוח עובד, לעצמכם של אתמול, ותוודאו שהיום אתם מנצחים את עצמכם של אתמול. אל תשוו את עצמכם לאנשים אחרים. תרגיל מספר 6. אל תחפשו חסרונות אצל אנשים אחרים. אצל אנשים אחרים. למה? כי כשלא יהיו בסביבה שלכם אנשים אחרים, אתם תהיו הקורבן. אתם תתחילו לחפש חסרונות בעצמכם. לכן תמיד תגידו דברים טובים על אנשים. תסתכלו דווקא על חצי הכוס המלאה, גם בבן אדם שאתם חושבים שהוא אידיוט מוחלט. זה לא משנה. תסתכלו על מה טוב הרבה יותר מאשר על מה פחות טוב. זה יעזור לכם להסתכל על מה שטוב גם אצלכם, כשאתם תפקששו. והתרגיל השביעי והאחרון לסרטון זה, אל תהיו תלויים באנשים אחרים. בכל פעם שאתם לא יודעים משהו ואתם תלויים במישהו אחר, זה פוגע בערכה העצמית שלכם. אם אתם לא יודעים לעשות משהו שאתם צריכים לעשות באופן קבוע, תלמדו איך עושים את זה. כשאתם תלמדו לעשות דברים שעד עכשיו מישהו אחר היה עושה אותם בשבילכם, אתם תגדילו את הערך שלכם. וזה, כשעצמו, ישפר את הערכה העצמית שלכם. מספיק שתיקחו תרגיל אחד, תיישמו אותו, אתם תראו שיפור. קחו 2 יותר, תראו שיפור מהיר יותר, גדול יותר. ההחלטה היא שלכם. לי יש רק בקשה אחת. תעשו משהו.
אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.